אמא בחול כמו הזמן המשתחק בין מחוגים בלי קול כמו גלגל בתוך גלגל באופני הסתר כמו טלטל בתוך טלטל ליפה בזרותה ללא סקטור ציבורי מקצועי הסקטור הפרטי הוא נכה באיזשהו מקום במהלך הדרך שכחנו את זה. ופה אנחנו באמת נכנסים לתוכנית ממשק. להביא באמת אנשים טובים, לא טובים, אנשים מעולים לסקטור הציבורי, בשביל להוליך אותו קדימה שיוכל באמת להתמודד עם אתגרי העתיד. אז אני מברך על התוכנית הזאת, אני חושב שגם אם מדובר במספר קטן, המפתח הוא המשכיות. שאנשים טובים אפילו מעט, גוררים אחריהם עוד אנשים טובים. אני חושב שהיום יש הבנה בסקטורים רחבים, בוודאי בתוך הממשלה, שיש צורך לשתף פעולה, למשוך כוחות אנושיים פנימה, להקשיב יותר גם למה שקורה בתעשייה וגם למה שקורה באקדמיה. הרבה פעמים אני שומע בממשלה, צריך לתכנן ולבצע. זה מה שאנחנו עושים, לתכנן ולבצע. אמרתי, מה אם לחשוב? איך אנחנו מכניסים את המדע, את השיטות ואת התובנות ואת את המשמעת המחשבתית לתוך הממשלה. וזאת שאלה, זה מה שנקרא 60 מיליון דולר question. הדור עכשיו של המדענים, אני מבחין, הוא דור אחר, דור שרוצה לשנות את העולם, ואני חושב שהאנשים שפה בממשק הם... הייתי רוצה שתבואו למכון ויצמן ותתנו סמינרים לדוקטורנטים כדי לפתוח להם את האופק מעבר ל... למדד ההצלחה שזה להיות פרופסור באקדמיה. אנחנו באמצע של סדנה שבה אנחנו מנסים לבחון את השאלה של מה בין מדע לתקשורת. אין לנו יותר טוב מלפתוח מאשר חתן פרס נובל לכימיה, פרופסור דן שכטמן. יש לתקשורת ולעיתונות, לטלוויזיה במיוחד, כוח אדיר במדינה הזאת, צריך שמישהו יכוון את הערוץ הראשון, אני לא חושב שאפשר לכוון את הערוצים האחרים, את הערוץ הראשון, בואו תעזרו לנו לחנך את העם הזה להיות ירוק, להיות מנומס. התקשורת צריכה לתווך, צריכה לקחת את אותם נושאים שהם מורכבים, איך פיתוח של טכנולוגיה ירוקה ישפיע גם על האדם הממוצע, על איכות החיים ועל רווחת החיים שלו. בעולם המדע, אמר רום, אם אתה ידוע כמי שתורם לפופולריזציה של דבר מה, אינך נתפס כמדען רציני. ואם אתה מדען רציני, אינך מדבר עם הציבור. אני מניח שאת המציאות הזו ואת הדילמות האלה רבים מהנוכחים פה בחדר מכירים, אני מכיר אותה מהצד השני כעיתונאי. ערב טוב גם לחברי הפאנל, פרופסור אורי שני. אתה עומד מול אפילו תקשורת, ובסוף זה אתה אומר ככה והם אומרים ככה. הרבה יותר נעים להאמין בזה שבעצם הייתה פה קונספירציה. כל משבר המים, אני עצרתי אותו כדי לתת לטייקונים לבנות מתקני התפלה. אני אפילו לא יודע לענות על הדברים האלה, נגמרו לי המילים. אחד המקרים האחרונים שבהם טיפלתי, התקשר אליי לקוח, חברה שמפתחת תרופה לסרטן הלבלב. הלכתי עם זה לארבעה עיתונאים ואמרו לי זה משעמם. למחרת הייתה את הודעת הפרישה של סטיב ג'ובס, שבאופן סופי הוא פורש מאפל בגלל סרטן הלבלב. זה מה שהתפרסם באותו ערב בעיתון. זאת החברה שאני מקדם. יש פה ושם תהליכים שאנחנו מצליחים להטמיע של חשיבה לטווח ארוך ושל פחות שטחיות. יחד עם זה, זה עדיין טיפה בים, וכן, השטחיות היא מחלה ממאירה שצריך להמשיך ולהילחם בה. המון תודה, בערב טוב, ומקווה שנתראה בסוף השנה הראשונה של התוכנית הממשק, עם הרבה הצלחות. ועם תקוות שמכאן נתחיל את השינוי לטובת כולנו. תודה.